Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה ה-111 של המשפט. היועץ המשפטי ממשיך בנאום הסיכום שלו. ברשות בית המשפט, עמדתי באותו פרק של הראיות העובדתיות באשר לקשר הפלילי, בו ניתחתי את עדויות הסנגוריה בעניין זה. גם עדת הסנגוריה, עורכת הדין ההולנדית ון טלינגן דולס, מתארת את איישמן כנציגו של הימלר, כראש כל הפעולה היהודית באירופה. זאת רשמה ביומנה לאחר ביקור ב-RSHA בלוויית אחד משליחי המשרד בהולנד, אשר ברך אותה על הצלחתה להשיג רעיון עם הסגן גונטר תוך טיפולה בשחרורו של פרופסור מיירס. בהקשר זה ראוי להזכיר שני אירועים אשר איישמן טוען כי יראו רק בזה אחר זה, אך לאור הדבק הדברים, המסמכים שנכתבו לפני כן והמאורעות שאירעו אחר כך, נראה כי אירעו זה בגלל זה. באוקטובר 41 התייצב איישמן בפני הימלר במפקדתו בקייב. הוא אומר שמסר לו שם נתונים על ההגירה היהודית. ב-23 לאותו חודש הורה הימלר להפסיק את כל ההגירה היהודית מכל שטח ההשפעה של הרייך. מעתה ואילך הטיפול בכל בקשה בודדת, בכל מקרה של הגירה, לידיעתו של איישמן ולידיעת מחלקתו מועבר. לשם חיזוק הטענה שהימלר עצמו צריך היה ליתן אישור בכל מקרה כזה, צוטטו ההצהרה והיומן של עורכת הדין ההולנדית. אך אם נראה את הטיפול אשר קדם לטיפולה, דהיינו את ההתכתבות משנת 1942 באותו עניין, בעניינו של פרופסור מיירס, לפני שגברת ון טילינגן דולס נכנסה לעזור לפרופסור מיירס בתמיכת אנשי ציבור הולנדים, הרי ניווכח שאיישמן דוחה את הבקשה של פרופסור מיירס כאינטלקטואל יהודי ומסרב להרשות לו להגר. ומה קורה כאשר היא מתערבת? גינטר מבטיח כי פרופסור מיירס יועבר לטרזין ולא למקום אחר. הווי אומר כי הבטחה זאת וקביעה זאת מוסמכת המחלקה 4B4 ליתן בלי לפנות להימלר. כלומר שגורל יהודי בודד, אם לטרזין ואם למזרח, אם למחנה הפרופגנדה ואם למוות בטוח, בידי 4B4 היה. וגברת ון טילינגן דולס מוסיפה ואומרת כי היא הסתפקה בהבטחה של גינטר והחליטה לבטל את הפנייה שלה להימלר מפני שחששה שעל ידי כך תסכן גם את ההישג הקטן שהשיגה על ידי הבטחתו ותקיעת הכף שגינטר נתן לבניתו. עדות סנגוריה אחרת היא תצהירו של שופט האס-אס מורגן, אשר הוציא לדבריו פקודת מעצר נגד איישמן, שעה שנודע לו היקף פשעיו, אף כי צו המעצר בוטל מהרה
בהתערבותם של קלטנברונר ומילר, אשר הסבירו למורגן כי איישמן עוסק בביצוע שליחות מיוחדת של הפירר. ידעתי כי עדותו של מורגן לא נתקבלה כמהימנה בכל חלקיה על ידי השופטים בנירנברג. אבל דווקא חלקים אלה בעדותו, אשר בהם לא בא להפחית מאשמתו של הארגון הפושע שלהגנתו הופיע כעד, אלא להפך, אשר בהם בא להחמיר ולהצביע על הכלים הראשיים בביצוע הפשע, אין סיבה לבלי להאמין להם. ועד ההגנה סיקס, מה הוא אומר? מעמדו של איישמן היה מיוחד במינו. בידו ריכוז כל ענייני היהודים. היו לו סמכויות רבות יותר מאשר למנהלי מחלקות אחרים. מילר התעניין בעיקר בענייני מדיניות הפנים, והניח לאיישמן חירות פעולה בעניינים היהודיים. ואיישמן פעל לפי התפיסה הנציונל סוציאליסטית הקיצונית ביותר. הכל תיארוהו וראוהו איפה כנציגו של ראש משטרת הביטחון וההסדה בעניינים היהודיים. כך כתב עליו איש מיניסטריון החוץ הגרמני כאשר נידון עמו חיסול גטו ורשה. ומי שנחקר איישמן מה יש לו לומר על כך, השיב בחקירה הנגדית: זאת הייתה טעות אשר רבים טעו בה. כך הוא תואר גם בפרטי כל הישיבה בה נידון חיסול גטו לודז'. איישמן אומר שוב, טעות היא. במסמך רשמי של מיניסטריון החוץ הגרמני הוא מתואר כהנהלת האס-אס בענייני יהודים, רייכספירונג אס-אס, אוברשטורמבנפירר איישמן. בעיני השלטונות בדנמרק הוא משרד הביטחון הראשי, כך הם מכנים אותו וכותבים RSHA, אס-אס אוברשטורמבנפירר איישמן הבטיח את ביצוע ההצעות דלקמן. וכאשר צריך להודיע לריבנטרופ מה עמדה ינקוט בעניין יהודים בשטח הכיבוש האיטלקי, פנה אליו ישירות פון האן ממשרד החוץ הגרמני בלשון: חבר איישמן היקר, ליבר פרטייגנוסה איישמן. והחבר היקר מסדיר מיד את מתן ההודעות והדרישות המיועדות ישר לשימושו של מיניסטר החוץ של הרייך. זה באשר לתיאור הכולל של מקומו של איישמן בקשר הפלילי להכחיד את העם היהודי. המסמכים, הראיות שבעל פה ואפילו ראיות הסנגוריה מצביעות עליו. גם כאן לא פעל יחידי. גם כאן נעזר באביזרים, בכלים, בשירותים ובאנשים, אך הוא במרכז התמונה. תיאור ביצועו של קשר פלילי אומנם ברמה אחרת, אבל כיצד מתהווים ומתרחשים הדברים בא מפיו עצמו בהודעתו במשטרה. כשדן באותה ישיבה מ10 לאוקטובר 41 שבה הוחלט על הקמת טרזין
ושילוח רבבות יהודי הרייך לקציר הדמים על ידי האיינזאצגרופן, כך אמר: כאן נתן כל אחד חלקו כשנדרש לעשות כן על ידי היידריש. היידריש אמר דברו, כל אחד מן המשתתפים שיזר לכאן את הנקודות שלו. וכך קם העניין הזה מתוך שיתוף הפעולה הכולל. ת37 עמוד 3434. הרי תיאור מפיו של הקונספירציה של הזוממים והקושרים. לבסוף כמה הערות. בית המשפט יזכור את החקירה הממושכת על המסמך בשולב כתוב בכתב ידו של רדמאכר על יהודי סרביה, איישמן מציע להורגם בעירייה. הנאשם טוען כי זיוף הוא זה, כי רדמאכר רשם הדברים כדי לחפות על איזה פעולה בלתי מוסמכת שהוא עצמו ביצע. אם ננסה להאמין לו לרגע, הרי שהספיק היה להזכיר את השם איישמן במסמכי משרד החוץ הגרמני כדי שרצח יהודים יקבל כיסוי מספיק ומניח את דעתם של כל הנוגעים בדבר. התירוץ הופך לרועץ לנאשם לא פחות מן האמת. שהרי אם נאמין לו ולא לרדמאכר, עלינו להאמין גם שמעמדו היה כה רם, כה בלתי מעורער, החלטתו כל כך סופית, שרדמאכר יכול היה להשתמש באזכור שמו בלבד, כדי שמעשה שעשה שלא כדין לא יעורר עוד תמיהות ובעיות. גרסתנו האחרת היא, אנחנו מבקשים להאמין כי איישמן אומנם הוא שיעץ כפי שנרשם וכפי שרדמאכר העיד. לאחר מכן יצאו רדמאכר וזור לדרך ומרחץ הדמים נעשה. לפנינו איפה קצין מבצעים ראשי של ההשמדה. בוודאי יש מעליו ראש מטה ושר וראש המדינה כולה. הוא כפוף להוראותיהם והנחיותיהם הכלליות. האות לפתוח בפעולה ניתן מלמעלה, ומי שניתן קיבל המשחית לידיו את הביצוע ולא אמר הרף. מעמדו וכוח שליטתו של איישמן כקצין מבצעים ראשי במפעל זה וסמכותו ליתן הוראות מחייבות מוסבר בקטע אחר מכתב זאסן אשר נקרא בבית המשפט. באותו קטע נאמר כי הייתה לו זכות ליתן הוראות לכל משרדי הגסטאפו, ליועצים היהודים בארצות חוץ, באחת לכל אלה שטיפלו בפתרון הסופי בשלבי המצוד והגירושים. ומי שנחקר הוא מסתייג ואומר בחקירה הנגדית שהייתה לו רק סמכות למתן הוראות, לא פקודות, נישט בפעל, שהרי פקידים היו אנשי הגסטאפו ולא אנשי צבא, ולפקידים נותנים הוראות, על אנשי צבא פוקדים. יהי כך,
אני מקבל את הבחנתו זו של איישמן. הוא רק הורה לפקידי הגסטאפו. אך הוראותיו הן שחייבו את כל המנגנון רב העוצמה הזה לעשות את המלאכה אשר הוא ניהל וריכז, ושאת ביצועה המעשי תכנן לפרטים, את מלאכת השילוח למוות. בקטע זה מדברי זסן ובשאר הקטעים שהגשתי הנושאים את תיקוניו, לא כפר הנאשם, הוא מודה שעיקר הדברים נכון, ייתכן ולא כך התבטא, ייתכן ולא אלה המילים, אך התוכן נכון הוא. כך אמר לגבי קטע זה, כך אמר לגבי הקטעים האחרים. לפיכך תוכנם של אותם קטעים אשר הוא אישר הופך ראיה לא מכוח כתב יד זסן, אלא מכוח הודעתו פה בדוכן העדים. ומי שאישר את נכונות תוכנם של עיקרי הדברים, הרי מפיו באה ההודעה על מקומו המרכזי במפעל הכיליון וההשמדה. עקב עמדתו המרכזית הזאת של איישמן בקשר הפלילי הגדול, כבר מאז פרוץ מלחמת העולם השנייה ועוד לפניה, הרי הוא אחראי אחריות פלילית בעד מעשיהם של המרצחים המענים והחמסנים שביצעו את המלאכה הבזויה בכל גלגוליה. הוא היה בסוד הקשר הפלילי לביצוע הוראות היטלר. ואם יטען הסנגור כיצד יעשה אוברשטורמבנפירר יד אחת בקשר פלילי עם קצינים גבוהים ממנו בדרגה, עם היידריש, עם קלטנברונר, עם הימלר, הרי התשובה היא כי כאשר ההוראה בלתי חוקית היא, אין הבדלי דרגות ואין חשיבות לדרגות, אלא יש כנופיית מרצחים אשר התאגדה לביצוע מעשה פלילי. והתשובה השנייה היא כי בשלב הביצוע של התוכנית עומד איישמן במרכז הקונספירציה. ולפיכך הוא נושא באחריות פלילית לתוצאות הקונספירציה הזאת בכל שלבי הביצוע ובכל הגלגולים, עד אחרון היורים של האיינזאצגרופן בניקולאייב ובסמולנסק ובכל מקום שהוא. הוא אחראי לפעולות עוצבות המבצע אשר אליהם שלח 50,000 יהודים הוא אחראי בעקבות המזימה לכל מה שאירע לעם ישראל מחופי אוקיינוס הקרח ועד הים האגאי, מן הפירנאים ועד האורל. אולם אחריותו הפלילית לנגיסה, לרדיפות, להרעבה, לשוד ולרצח נובעת מעיקרון משפטי הקרוב מאוד לעיקרון הקשר הפלילי,
והוא עיקרון השותפות לדבר עבירה. שותפות לעבירה כמה פנים לה, כפי שהדבר מוגדר בסעיף 23 של פקודת החוק הפלילי שלנו, המתבסס בנידון על העקרונות של המשפט המקובל בעולם האנגלו-סקסי. יש ואדם נעשה שותף על ידי כך שהוא משדל, מייעץ או פוקד על אחר לעשות דבר עבירה. יש הנעשה שותף על ידי כך שהוא עושה פעולה המאפשרת, עוזרת או מקדמת את העבירה. יש הנעשה שותף על ידי כך שבדעתו מראש כי עומד להיות מבוצע פשע, עוזר לפני כן או בשעת מעשה או אף לאחר מעשה בהסוואה או בטשטוש העקבות. ניקח נא לדוגמה את הפקודות שהביא לגלובוצניק. ואפילו לגרסתו ולשיטתו נלך. אם גלובוצניק יכול לסמוך על כך שאיישמן ימציא לו לאחר מעשה כיסוי מספיק להשמדת 250,000 יהודים בכל פעם, הרי שאיישמן נעשה שותף כמסייע וכמשדל באופן פעיל לכל פועלו של גלובוצניק. גלובוצניק יכול להעביר את מבצע ריינהרט והוא יודע שאיישמן ייתן לו את הכיסוי הדרוש מברלין, ולא פעם אלא 3 פעמים. ואף כאן בענייני השותפות לעבירה, כמו בדיני הקשר הפלילי, יהיה צורך להסתמך על עקרונות משפטיים אשר נידונו במשפטיהם של אנשים שסייעו ברצח, בשוד או במחזור חד פעמי של פעולות פליליות. אולם כפי שכבר הזכרתי, כוחו של עיקרון משפטי לצורך קביעת אחריות פלילית חל באותה מידה על העבריין הגדול שעיסוקו במיליונים, כמו שהוא חל על העבריין הידוע מבית המשפט הפלילי הרגיל. בפסק דין ארוסי נאמר, זה בעמוד 11 של החוברת שלנו, כי המפתה את הזולת לנסוע למקום אחר בידיעה כי שם ירצח לשם שוד, הרי הוא שותף ומסייע למעשה הרצח, ואפילו יצטמצם פועלו אך ורק לאותו פיתוי או שידול. לפי ההלכה בפסק דין מנקס, עזרה לרוצח לאחר מעשה המתבטאת בהסעתו של הרוצח ממקום הפשע עקב תוכנית שנערכה מראש בין הרוצח לבין מי שביצע את ההסעה, הופכת את המסיע לשותף לעבירת הרצח. וכך אמר בית המשפט העליון, זה בעמוד 12. ואפילו נניח שהוסכם בין השותפים לפשע כי חלקו הפעיל של שמר יהיה רק בהסעת אקשטיין ממקום הפשע,
אין לראות במעשהו זה מעשה של מסייע לאחר מעשה בלבד, כי אם אותו מעשה היה נופל אולי בגדר הסעיף 26, אלמלא התוכנית שנערכה מראש בין מי שביצע את הפשע בפועל ובין מי שהסיע אותו מן המקום. לפיכך דחינו את ערעורו של שמר. הווי אומר, גם פקיד היסעים המסדיר את לוחות ההיסעים והרכבות בידיעה שהמסע למוות הוא מסייע פעיל למעשה הרצח. קל וחומר מי שמארגן את הרכבות, מי שעושה את הסדרי המצודים, מי שעושה את כל הפעולות אשר בלעדיהן לא היו יכולים הקורבנות להגיע אל שדה השחיטה. ואפילו מי שמספק אינפורמציה הדרושה לפושעים לשם ביצוע הפשע, כגון שהוא מדריך את השודדים בידיעות שרכש על הקורבן על הדרכים הטובות ביותר לבצע מעשה עבירה בגוף או ברכוש, אף הוא מסייע פעיל. זאת היא העבירה של בעל הניסיון המעשי, או אם לכנות את הנאשם בשם שכינו הממונים עליו, הארפארנר פרקטיקר. כך נקבע בפסק דין וייס. אותו עמוד. המערער היה שותף לתוכנית הפלילית בכך שלפני שבוצע ניסיון השוד נפגש עם שלושת הזוממים האחרים, מסר להם את ידיעותיו בדבר הרגלי פקידי הבנק בקשר להובלת כספים לשם, והסכים עמם להתחלק בשלל לאחר שיבוצע השוד. דעתנו כי די בהודעה האמורה של המערער כדי להצדיק את גרסת הקטגוריה שהוא מילא את התפקיד של שותף לפני המעשה לגבי ניסיון השוד. גם הפועל במסגרת צבאית והמקבל פקודות מגבוה להרוג אחרים, והוא מעביר את הפקודות בשלבי הפיקוד לאחרים, דינו כמשדל לדבר עבירה, דהיינו שותף ובר עונשין ממש כעבריין העיקרי, ואפילו יישב בביתו שעה שמקבלי ההוראות עשו את מלאכת הדמים. במשפט כפר קאסם הניח בית המשפט לזכותו של מפקד הגדוד כי הוא קיבל ממפקד החטיבה את הפקודה לירות בכל מי שיעזוב את הבית לאחר שעות העוצר. זה נאמר בסעיף 47 של פסק הדין. וכל מה שעשה אחר כך מפקד הגדוד שהעביר את ההוראה, ובית המשפט הצבאי פסק ואמר כי מותם של הקורבנות היה תוצאה מסתמית, probable consequence, של אותה פקודה. ואפילו אם למפקד הגדוד לא הייתה כוונת רצח לגבי מרבית הקורבנות, יאשם ברצח כולם, מחמת העברת הפקודה בלבד. בית המשפט ימצא את המובאות האלה בעמוד 10 של החוברת שלנו.
סעיף 58 מפסק דינו של בית הדין הצבאי לערעורים. בעיית השותפות לפשע צפה כמובן גם במשפטיהם של פושעי המלחמה. אומר מיד כי מבחינה משפטית יש הבדל בין קצין צבא שהימצאותו בלבד במסגרת הצבאית אינה עבירה לבין מעמדו של ראש המחלקה היהודית בגסטאפו שכל פועלו בה מהחל ועד כלה היא לביצוע סדרת מעשים שכל אחד מהם פשע, כי לשם הדברת האויב היהודי הוקמה המחלקה זאת ובכך עסקה כל הימים. ואף על פי כן נמצאו גם קציני צבא חייבים בדין ושותפים לדבר עבירה, אפילו רק עקב כך שהלבישו לבוש של צווים, הוראות והנחיות, את הפקודות הבלתי חוקיות שהגיעו אליהם מלמעלה. כך נקבע למשל בפסק הדין הדן בפיקוד הגרמני העליון בעמוד 14 של החוברת שלנו. Ideas and general directives must be translated into properly prepared orders if they are to become effective in a military organization. To prepare orders is the function of staff officers. Staff officers are an indispensable link in the chain of their final execution. If the basic idea is criminal under international law, the staff officer who puts that idea into the form of a military order, either himself or through subordinates under him, or takes personal action to see that it is properly distributed to these units where it becomes effective, commits a criminal act under international law. ובעמוד הבא בעניינו של ליימן, hostages case. Lehman had no command authority towards the legal departments of the three branches of the Wehrmacht. He could not issue any order to the troops. It is not claimed that he personally gave orders to shoot Russian civilians on suspicion, or that he physically transported night and fog defendants into Germany and isolated them from the outside world. But without the general orders which Lehman had drafted and issued, not a single individual order could have been given. At the very least, Lehman, by lending his technical advice and legal skill to these vicious schemes, became an accessory before the fact to murder. אני רואה שאלה היו דברי התביעה, אמר אז. כן, זה הבריף, ואני מגיע מיד למה שאמר בית המשפט. The tribunal, in dealing with the alleged responsibility of Lehman, in effect adopted the prosecution's theory of Lehman's liability, while at the same time accepting the analogy of his position and that of a staff officer. It decided in דבריו של מי אלה? של מי ש... זה right. אז זה right, כן.
אגב, אני רואה, אדוני, שזה ה-high command case. כן, כן. אז זה יש לנו גם בסדרה בגרין סיריס, הירוקה. כן. ובית המשפט מוסיף ואומר, The record discloses conferences, telephone calls, and much correspondence, all independent of Hitler. In this way, the details of the order were worked out. Many of these details originated in the minds of various staff officers and some in the mind of the defendant. הווי אומר, הלבשת שלד הוראה בלתי חוקית מצד מילר, היידריש, קלטנברונר או אחרים, אשר פקודת רצח היא, או המסייעת לרצח, הופכת אפילו את נותן היד ללבוש עצמו, לניסוח עצמו, למסייע לפשע הרצח. ובעמוד 16 בפסקה האמצעית, We find no provisions in this order where he contributed to its inherent viciousness, but he was one of those responsible for its final production in the form in which this criminal order was transmitted to the army, and he was criminally responsible for a part of the vicious product. כמובן, בנסיבות שבהן קצין מטה לא יעשה כל פעולה שהיא לקידום הוצאה להורג של בני ערובה, ולא עוד אלא שיביע בדרכים שונות ובגלוי התנגדותו למעשה כזה, לא יימצא אשם כשותף לעבירה רק משום שידע כי במסגרת הפיקודית עמה הוא נמנה מבוצע פשע כזה. משום כך ומסיבה זאת זוכה הנאשם פרץ' מאשמה בפסק הדין של ה-Hostages Trial בעמוד 14. The evidence fails to show the commission of an unlawful act which was the result of any action, affirmative or passive, on the part of this defendant. His mere knowledge of the happening of unlawful acts does not meet the requirements of criminal law. He must be one who orders, abets, or takes a consenting part of the crime, in the crime. אולם זה בעמוד 14 של החוברת שלנו. בעניינו של הנאשם ורלימונט, בעמוד 17 של החוברת, נידונו מעשיו של קצין מטה שהשתתף בניסוח הפקודות. והפקודות היו להסגיר לאספסוף את הטייסים של בנות הברית כדי שיעשו בהם שפטים, לינץ'. ובית המשפט אמר, אני קורא למטה,
In the program adopted by the leaders of the Third Reich, they undertook to inspire the German population to murder Allied flyers by lynch law or mob justice. The evidence showed that the accused Varlimont was well informed on the entire matter. He attended numerous conferences and personally discussed the matter with Kaltenbrunner, one of the active participants in the whole procedure, who informed him that lynch justice was to be the rule. לפיכך ורלימונט, למרות שהוא רק קצין מטה, נמצא אשם כמסייע לפשע. והקטע בעמוד 18 דן באדם בלתי חשוב יחסית, כמו מזכירו של פול וולק, וזה דברו של בית המשפט בפסקה האחרונה. Leo Volk may have been in himself a rather unimportant figure so far as the Nazi supreme hierarchy is concerned, but the evidence establishes that he was an essential, integral member of the organization which accomplished crimes, atrocities, and inhumanities unparalleled in the history of the human race. The crime of the concentration camps of the Third Reich is a crime the whole world knows. This judgment does not suggest that Leo Volk actively participated in the beatings and other ill treatment practiced on the concentration camp inmates, but it does declare, as it did in its original judgment, that he was a vital figure in one branch of the Wirtschafts- und Verwaltungshauptamt responsible for the concentration camps of Germany and occupied countries. וכשהמבחנים האלה והעקרונות המשפטיים האלה בדעתנו, הבה נבחון את הראיות המרכזיות על הסיוע הישיר לפשעים נגד העם היהודי והפשעים נגד האנושות. פולין הכבושה נועדה כזכור מלכתחילה להיות האזור בו הוכנה היהדות לפתרון הסופי. הקשר הפלילי עבר לחיפושי פתרון מעשי, פתרון כולל. איישמן ניסה להעלות בפני בית המשפט גם את תוכנית ניסקו כתרומתו לפתרון קונסטרוקטיבי. מה היה בניסקו? שמענו מן העדים בורגר וקרטקי. קרטקי זוכר את מגורשי שטטין שהגיעו לאזור ניסקו. גם פה הייתה התעללות מלווה אחיזת עיניים, ניסיון ליצור עובדה קיימת של השלכת אלפי יהודים לגנרל הגוברנמר, כביכול לשם יצירת שטח יהודי בעל שלטון בית. חלק מן היהודים גורש בכוח לעבר השטח הסובייטי, והחלק הנותר היה צפוי למיתת רעב וצמא אלמלא עזרת מוסדות הצדקה היהודיים. המגרשים עשו בזדון להכביד על קורבנותיהם ולהביא להמעטת מספרם. נאמר עליהם שלא ישתו ממי הבארות והמעיינות, ושרשרת אנשי אס אסרה עליהם את התנועה. גם לכאן הביא איישמן כמה עסקנים יהודים להראות להם פועלו ולפתותם כי כדאי ליהודים לעבור למקום מרצונם הטוב.
ויסליצני אמר כי איישמן גירש יהודים במהירות לניסקו בהנחה כי לגבי פולין יבוא איזה פתרון מדיני. מכל מקום ביצע כאן הנאשם פעולה אשר עליה לא היה לו כנראה אישור אפילו מרשויות הרייך המתאימות. הוא העביר את המגורשים מן השטחים אשר בהם פעלו מרכזי ההגירה שלו לאזורו של חברו גלובוצניק. ובבית המשפט טען כי פרנק, מושלה של פולין, רגז עליו כל כך עד שרצה לאוסרו בשל הפעולה הבלתי מוסמכת. והחוזרים מניסקו אחר כך נצטוו למסור הודעה כוזבת במשטרה כאילו חוזרים הם מהכשרה. הוא נתן את ההוראה כי הודעה כזאת ימסרו, ולא יכול היה להסביר בחקירתו מדוע נחוץ היה להסוות את גירוש ניסקו אפילו ממשטרת וינה. כשמצרפים את הפרטים אחד לאחד מתקבלת התמונה. איישמן מבצע את החלטות הישיבה מ-21 לספטמבר 39 בתהליך מקוצר, ובפרט בעיקור כל היהודים משטחי הרייך, מאוסטריה ומהפרוטקטורט. הבעיות הפורמליות אינן מטרידות אותו. שלטונות הגנרל גוברנמנט אשר בתחומם נמצאו כבר בין כך מיליוני יהודים יועמדו בפני עובדה מוגמרת לפני שיבחינו בתוך האנדרולמוסיה ששררה בחודשי הכיבוש הראשונים מה נעשה כאן. אך הדבר לא עלה יפה. פרנק אשר לא הודע לו מאומה על המולדת היהודית החדשה נוסח איישמן תבע להחזיר את היהודים למקום הימצאם, והוא נצטווה לעשות כן לגבי אלה שנותרו בחיים. פה סיפר הנאשם כי בישל כדבריו את תוכנית ניסקו לפי בקשת העסקנים היהודיים, וכאשר הציג לפניו בית המשפט את דוח לבנהרץ לפיו עזרו נציגי קהילת וינה עוז וביקשוהו להימנע משילוחם הנוסף של יהודים לניסקו כי הדבר מעורר ממש בהלה באוכלוסייה היהודית, השיב כי זה כבר היה לקראת סוף המבצע. ובינתיים החלה בפולין הכנת היהודים לחיסולם בהתאם לתוכנית של היידריש. על שלבי המבצע שאיישמן פעל בו תחילה כראש מחלקה ולאחר מכן תחילה כראש המחלקה 4D4 ולאחר מכן כראש המחלקה היהודית נודע מכמה מקורות. מן העדויות, מיומנו של פרנק ומצרור מסמכים שנותר לפליטה. ויסליצני מעיד כי עד שנת 41 התעסק איישמן בבעיות היהודים בפולין רק בכך שהוציא הנחיות לגטואיזציה ליצירת מועצות זקנים וכדומה. תו 85 עמודים 60 עד 66. מיומנו של פרנק ברור כי הגסטאפו שלטה בגנרל גוברנמנט ועשתה שם ביהודים כטוב בעיניה. רק במאי 43, לאחר שיהדות פולין בת המיליונים כבר חוסלה ברובה ושרידיה האחרונים חיכו לתורם להשמדה או התחבאו וברחו, הצליח פרנק להשיג את הוראת היטלר
כי המשטרה בגנרל גוברנמנט תהיה כפופה בראש ובראשונה למושל הכללי. לגבי עניין זה נרשמו מפיו של פרנק הדברים הבאים מהרצאתו בחוג נאמניו. הנהגת האס-אס והמשטרה מההתחלה פגעה בסמכויות הממשל הכללי בגלוי ובשיטתיות, בכך שלא רצתה להכיר בהשקפה של המושל הכללי. לכן הוא היה נאלץ בגנרל גוברנמנט לנהל מלחמה ממושכת בין סמכות המדינה לבין המדינה שבתוך המדינה. ביום 9 במאי 43 הייתה לו על כך שיחה ארוכה עם הפירר, ואחריה החלה התפתחות סנסציונית. המאבק הזה הוכרע לזכותו. כתוצאה מלחץ הטענות שלו יועבר מפקד האס-אס והמשטרה בלובלין גלובוצניק מתפקידו, ואת מקומו יתפוס איש יותר נוח. אך גלובוצניק עוד נשאר בתפקידו עד נובמבר 43 ועד שהושמדו שרידי היהודים באזור לובלין. וליהודים לא צמחה עוד תועלת מריב הסמכויות בין המרצחים. גם למחנות בשטח הממשל הכללי לא הייתה לשלטונות האזרחיים גישה. דבר זה מסתבר מן המובאה ביומן של פרנק פרטקול מישיבת ממשלתו. נושא הדיון מהווה גם מכלול שאלות של מחנה מיידנק שליד לובלין. מזכיר המדינה דוקטור בילר קובע כי העניין הזה אינו ידוע לממשלת הגנרל גוברנמנט, כיוון שלא היה לה אי פעם בכלל יכולת הסתכלות במחנות האלה. הואיל והם ביסודו של דבר הוקמו ומתנהלים באופן בלעדי ובמישרין על ידי המרכז הברלינאי של אס-אס ומשטרה, ולגבי כל סידוריהם, ניהולם והמתרחש בהם אחראיות אך ורק הרשויות המרכזיות בברלין. כבוד השופטים, זה נאמר בישיבה של הממשלה אשר קריגר חבר בה. זה נרשם רשמית. זה משקף נאמנה את המצב. פרנק מוסיף באותה ישיבה: ממשלת הגנרל גוברנמנט וכל הרשויות שלה, ובכלל זה אלה של מחוז לובלין, אינן נושאות בשום אחריות לפרשת המחנה, מכיוון שהאחריות הזאת מוטלת אך ורק על מי שהיה מפקד עליון של אס-אס ומשטרה קריגר, או על רשויות הרייך המתאימות. בסוף יוני 43 קריגר היה לו איזה תפקיד כפול, הלא כן? הוא היה קודם כל מפקד אס בכיר, ושנית גם איזה מזכיר המדינה לענייני הביטחון. כן. בסוף יוני 43 יכול היה קצמן, משמיד יהדות לבוב ודרום מזרח אירופה, לדווח על סיום פעולתו. בראשית נובמבר 43 חוסלו, כמו שאמרתי, במיידנק כשתי רבבות של היהודים ממחנות העבודה אשר בסביבה, ומאז כל מחנות ההשמדה פרט לאושוויץ הושבתו. הגסטאפו סיימה את מלאכת הדמים. פרנק קיבל את מלוא סמכויות השלטון בפולין, אבל בפולין בלי יהודים. ומה נאמר בישיבות ממשלתו כל עוד שלטה בטריטוריה שלו הגסטאפו, זאת נראה מכמה קטעים. הנה קטעים מיומן פרנק.
בישיבה מ-8 לדצמבר 39. SS אוברגרופנפירר קריגר מדבר על השאלות הנובעות מביצוע עקירת התושבים ממקומותיהם. אדוני ייתן לנו אחר כך את כל המובאות. הכל, ודאי. כן. אבל אם בית המשפט מעוניין באיזה מובאה מיוחדת, אני כמובן מוכן לא, מיד זה לצטט בסדר. אותה. כולן אני תבואנה שמח לפי לרשום. סדרן, כפי כן. שאמרתי בלשכה הבוקר. כן. מיום 1 בדצמבר נעות מדי יום ביומו לשטח הגנרל גוברנמנט רכבות רבות עם פולנים ויהודים משטחים שסופחו לו מכבר לרייך. מברלין נקבעה באופן מרכזי תוכנית כדי שראשי המחוזות יוכלו לנהוג לפיה ולעבוד במשך תקופה ארוכה. ולאחר מכן, לפי החלק הראשון של התוכנית לטווח רחוק, יש תחילה להביא מהחלקים המזרחיים של הרייך 600,000 יהודים לגנרל גוברנמנט. מתוך 600,000 אלה יש לקבל מיד 40,000. מפקד משטרת הביטחון שבידו נתון הביצוע הטכני של משימה זו כבר התקשר עם ראשי המחוזות הנוגעים בדבר. אי בהירות שוררת בשאלת מועצות היהודים. למי כפופות מועצות יהודים אלה? מצד ממונים על אזורים מגיעות תלונות חוזרות ונשנות על כך שאין מודיעים להם כלל בדבר פעולות משטרתיות העתידות להתרחש. באופן עקרוני, ניהול המשק של כוחות העבודה היהודים שייך למשטרה. באמצע שנת 40 מודיע פרנק בישיבת ממשלתו. הפירר גם קבע שלא ישולחו עוד יהודים לגנרל גוברנמנט. להפך, אף היהודים הגרים בגנרל גוברנמנט יטפלו בהם בכולם באופן אחיד על ידי תוכנית מיוחדת, כך שגם הגנרל גוברנמנט יהיה חופשי מיהודים בזמן לא רחוק. SS אוברגרופנפירר קריגר מודיע כי שאלת השילוח של כלל היהדות מהגנרל גוברנמנט נמצאת עכשיו בעיבוד. נערכו כבר תזכירים בעניין הצורה שבה יש לבצע את המבצע לעבר הים. הגנרל גוברנמנט נושא ונותן בשאלות עקירת התושבים אך ורק עם משרד הביטחון הראשי של הרייך, RSHA. ולקראת ועידת ואנזה אומר פרנק בישיבת ממשלתו: ביחס לדרכי הפעולה נגד היהודים אנו פועלים במסגרת הכוללת של הרייך. הם מוכרחים להסתלק. התחלתי במשא ומתן על מנת להרחיקם מזרחה. בשאלה זו תתקיים בינואר ועידה גדולה בברלין, אליה אשגר את מזכיר המדינה דוקטור וילר. על כל פנים, תתחיל נדידת יהודים גדולה. ולאחר ואנזה מה הוא אומר? כפי שמודיע מזכיר המדינה דוקטור וילר, הרי לפי הידיעות האחרונות ישנה תוכנית לפרק את גטאות היהודים, להחזיק את היהודים המסוגלים לעבודה ולשלח את הנותרים הלאה למזרח. היהודים המסוגלים לעבודה יסודרו במספר מחנות ריכוז גדולים הנמצאים במרכז הייצור. הצעה נוספת שבאה מהרייך היא לארגן בערים גדולות פעולת חטיפה של התושבים הנמצאים ברחוב. מזכיר המדינה קריגר מצביע על כך שמצד המשטרה הוכן המבצע היהודי לכל פרטיו והוצאתו לפועל היא רק שאלת ההובלה.
ומה נעשה עם היהודים כל עוד שלטה המשטרה בשטח הגנרל גוברנמנט? זאת שמענו מפי עדים אחדים אשר תיארו רק אפס קצהו של הסבל האיום. מר האוזנר, עם עוד שאלה אחת. טענת הסניגור היא, או בוודאי תהיה, שלא היה קשר פיקוד בין הנאשם ובין המשטרה בשטח הממשל. זאת אומרת שהשרשרת הפיקוד הייתה ישר מהיידריך אל קרוגר ודרך קרוגר אל גלובוצ'ניק והמפקדים האחרים. מה אתם אומרים לזה? אנחנו אומרים כך, אדוני. הצד הפורמלי איננו הצד הקובע מן הבחינה הפלילית. אני מניח כי כאשר דנקר ישב בפריז, הוא היה באופן פורמלי כפוף לקנוכן או לשלטונות אחרים. וכך צף בהולנד, וכך ויסליצני ביוון, וכך איישמן עצמו לווינקלמן בבודפסט, אשר צריך היה להתייצב אצלו ולקבל אצלו רשות לעזוב את המקום וכך הלאה. אבל לא זה הקובע. הקובע הוא התכנון הכולל והמעשה. אז זה לא חשוב אם הוא יכול היה לתת פקודות, או אם הייתה לו אפשרות להעביר הנחיות והוראות. האמת היא שיש לנו שרידי פעולתו בפולין פחות מבחינת ראיות ממה שיש לנו במערב. זה נכון. אבל השרידים האלה מספיקים, מפני שהוא עומד ראשית כל במרכז הפעולה כולה. כי בוועידת ואנזה הוחלט על דעת כל המסובים שארס קרי איישמן יהיה המבצע של הפתרון הסופי בכל אתר ואתר. אנחנו רואים אותו מטפל בנתינים זרים. אנחנו רואים אותו מטפל בענייני גטו ורשה. אנחנו רואים מכתב בעניין יהודים בחברת בסקידים, וכל אלה עקבות אשר מוליכות אליו. ואתה, מה הוא אומר? לא טיפלתי בגנרל גוברנמנט. ובכן, אילו דבריו היו טבועים בחותם האמת לכל אורך עדותו, ייתכן ובית המשפט היה צריך לתת לו ליהנות מן הספק. אבל מכיוון שאת גרסתו אי אפשר לקבל באופן כללי, מפני שנוכחנו כבר שלא אמר את האמת, ועוד אשתדל להוכיח זאת לבית המשפט בפרטים חשובים אחרים. אין כל סיבה מיוחדת להאמין שדווקא הגנרל גוברנמנט מכל השטחים הוצא ממכלול הפתרון הסופי, בעוד שפרנק חוזר ואומר כל הזמן שכל ההוראות וההכוונות באו לפחות עד 43 מן המרכז הברלינאי. והמרכז הברלינאי לפתרון שאלת היהודים זה איישמן. זה אחת. ומבחינת אחריותו כקונספירטור, זה בוודאי מכניס אותו לכל אתר ואתר ברגע שהוא מסכים להיות שותף לביצוע המעשי של הפתרון הסופי. גם שיטות הפעולה בגנרל גוברנמנט, עם כל האכזריות המיוחדת והברוטליות שנתגלתה בכל מערומיה, ללא כל עלי תאנה, ללא צורך באיזה מעצור שהוא, יש בה בכל זאת זהות עם השיטה במערב, אשר עליה אנו יודעים כי הוא נתן את ההנחיות, הוא הדריך והוא כיוון. והנה ננתח מספר ראיות.
העדה לישטמן סיפרה על שיטת המצודים. בבוקרו של יום אחד, היא אומרת, חסמו את הרוב היהודי. היו אלה רחובות בהם גרו בעיקר יהודים. חיילים וקצינים גרמנים פרצו בפראות אל כל הבתים. צעקו על הגברים לצאת, הוציאו הכל מהארונות, השמידו הכל והיכו. ירו בה אנשים רבים, הרגו אנשים רבים. אחר כך היא מספרת על הקמת מועצות היהודים, על הגירושים ההמוניים למקומות הריכוז, ועברה לתאר את המעשים במיאליץ. קיפצו יהודים גברים, בעיקר גברים קשישים מבתיהם. קיפצו את כולם לתוך בית הכנסת הגדול במיאליץ. שם שחטו והרגו ביריות כמעט את כל היהודים. אלה שנמלטו מהחלונות נורו מבחוץ. בבוקר הקיפו יחידות במדים שחורים וירוקים, והם שיסו והוציאונו מן הבתים והעמידו אותנו בכיכר השוק. מי שלא יכול היה לרוץ מיד החוצה, מי שהיה חולה, נורא במקום או במיטה. את היתר הציבו אחר כך במרוכז במרכז השוק. לאחר מכן בררו גברים צעירים העמידו בצד, את הנשים, הילדים והזקנים, למענם עשו שדרה בחבלים ובתווך חיינו אנו היהודים. אלה היו אנשי אס-אס, אס-דה ואס-אה אמרה. על ביצוע הגירושים ההמוניים סיפר העד פכטר. כשבאנו למעלה סובבו אותנו סביב סביב בשרשרת כה חזקה שרק בחזית ראיתי כדבר הזה. כשנפסקה הקהלת האנשים אמרו לנו לעמוד בחצי גורן. הודיעו לנו שאנחנו יוצאים לצעדה, שעלינו למסור כל מה שבידינו. מעות, זהב, כסף, שעונים. ידינו יותירו 20 זלוטי. נתנו פקודה לא לדבר, לא להסתובב, לא להסתכל, לא לבוא במגע זה עם זה. מי שיפר את הפקודה יירה. נתנו פקודה לצעוד קדימה. החילונו ללכת. ילדה אחת הצליחה לרוץ אחרי השורה ולצעוק כל העת עד שהגענו לאותו כפר. אבא, אמא. ליד הלוטושינס סולקה הילדה. לא ידענו מה קרה לה. שמענו ירייה בלבד. מפעם לפעם נאמר לכל מי שעמד לסדר את בגדיו שיצא מן השורה, ואחרי כן מאחורינו שמענו כל ירייה. כך צעדנו, הוססנו ברגלינו, כי זוהי עונת הגשמים החזקה ביותר. זה היה בחודש דצמבר. כאשר כבר ישבנו או שכבנו על הארץ, באו להתווכח איתנו ולומר לנו שאנו אשמים במלחמה. לקחו את כל כלי הקודש ועוד כמה גברים מגודלי זקן. מדי פעם שמענו שגם מקבוצות אחרות לקחו אנשים. באותו ערב הערכנו, נלקחו כ-200 איש. לא ראינו מה קרה להם. עדיין הייתה תקווה בליבנו, אולי אין זאת צעדת מוות. מחרת בבוקר שוב העמידונו בתורים, אבל בכל שורה היו כבר רק 3 אנשים. נוח זבלודוביץ' סיפר על הצו לענוד את אות היהודים, וכי הסנקציה למי שלא יענוד את האות מוות היה. בית המשפט יזכור כי בחקירה הנגדית הודה הנאשם כי אות היהודים בוצע והועבר על ידי מחלקתו בכל אזורי הכיבוש הגרמני. ישיבה 97 עמודים 17-18.
ההוראות ניתנו בצו, יצאו ממחלקתו, הוחתמו על ידי היידריש ונועדו לרחבי הכיבוש. נגיש בכתב את רשימת ההוראות הללו לגבי ענידת הטלאי הצהוב. מן העדים על השואה בהונגריה שמענו כי למשרדו שם הובאו ממש ערימות הבד אשר מהן נחתך האות. זבלודוביץ' העיד גם על ריכוז היהודים בצ'חנוב. מי שנמצא מחוץ לשטח המוגבל נורא. על היהודים הוטלה חובת עבודה. מי שהשתמט מחובה זו דינו דין מוות היה. זה היה בשטח הרייך, לא בגנרל גוברנמה. זאת השיטה, זאת המתכונת הפועלת לפי יד מרכזת אחת. בדרך זאת בוצעו הוראות היידריש מ-21 לספטמבר 39. הוא הורה אז כי יש לנקוט באמצעים החריפים ביותר, וכי כל פסק דין נגד יהודים אשר לא יהיה פסק דין מוות צריך להביא לידיעתו במיוחד. ואותה התמונה שסיפר זבלודוביץ' תיאר השופט בייסקי מקרקוב. אותה תמונת הבלהות התכופות, הדיכוי, ההשפלה ולבסוף מחנה העבודה פואשוב, אחת מיצירות האס-אס. ואף כאן רק לשם אזכור קטע אחד. קבוצה אשר חזרה ובכלי המזון פלוגה של אפל קומנדו שהייתה ממונה על פריקת חפצים מתחנת הרכבת נמצא בכלי האוכל. אז ניגש מפקד המחנה אונטרשטורמפירר אמון גט ושאל למי האוכל. אף אחד לא ענה. אז לקח צעיר אחד שמו נחמזון וירה בו. באותו יום ירה בעוד איש, דיסלר. אחר כך מישהו מצא את הרעיון הגאוני ואמר שהם הביאו את המזון. אז כל אחד קיבל 100 מלקות. אחד האנשים ושמו מנדל נשאר לשכב שם עד שהקבוצה הובאה למגרש המפקדים, ושם כל אחד קיבל את מנתו כשהוא בעצמו חייב למנות את המלקות, וכשטעה במלקות היו חוזרים מלכתחילה. היה מקרה באותה קבוצה שאחד האנשים היותר מבוגרים הוכה וצעק מאוד, וצריך היה אחר כך לגשת למפקד המחנה ולהודיע לו שקיבל את עונשו והוא מודה על כך. ולאחר שהסתובב ירה בו ואף הוא נהרג. ואחר כך בא חיסול גטו קרקוב במרץ 43. מ-60,000 איש שהיו בו הובלו לפואשוב בין 8,000 ל10,000 בחיים. את המשפט יזכור כי הנאשם נחקר על פרשת חיסול הגטאות. בהודעתו במשטרה, לאחר שסיפר על חיסול גטו לודז, נשאל איישמן מה היה הדין לגבי גטאות אחרים כאשר אלה חוסלו ותושביהם הועברו למחנות ריכוז. על כך השיב באותה חקירה בעמוד 3116. זה היה עניין שנעשה על יסוד פקודת הגירוש של רייכספיר אס-אס. זה צריך היה לעבור דרכי. זה צריך היה אזי לעבור דרך 4/4. עד כאן. הוא הודה אפוא בחקירה בחיסול הגטאות, ומן הסתם היה לו יסוד מלא להודות בכך.
טענתו בבית המשפט כי התבלבל במשטרה כשאמר את הדברים האלה מופרכת ואין לה על מה לסמוך. ציוויה לובטקין סיפרה על הגזרות שניתחו על יהודי ורשה, על האיסורים שבאו חדשים לבקרים, על האקציות המיוחדות נגד האינטליגנציה היהודית ועל העסקנים, על המצודים העצומים שאורגנו על ידי השוץ פוליצאי והאס-אס ועל העברה למזרח, כביכול, Aussiedlung nach Osten. רחל אברבוך סיפרה על ההשמדה הרוחנית שקדמה להשמדה הפיזית, על ההשפלה והדיכוי המכוונים שבאו להוכיח כי היהודים אינם ראויים לחיות. דוקטור ברמן העיד על הפגיעות בילדים יהודים, על הרשעות המיוחדת כלפי הילד היהודי, שמאמצי הכיליון כוונו במיוחד כלפיו. בוורשה חיו ומשם הועברו להשמדה 100,000 ילדים יהודים. על אותם מעשים שמענו מפשמשל, על התינוק שהמרצח הנאצי קראו כסחבה והאם הגוססת זחלה אליו, דמיה התערבו בדמו וכך גבעו שניהם. שמענו על 80 המלכות שהוכה הנער היהודי שם, כאשר 50 די היה בהן כדי להמית. נער זה חי, קצין במשטרת ישראל הוא, מיכאל גולדמן שמו, והכין בחקירת לשכה 06 את תיקי פולין וברית המועצות. ובאותה מתכונת עברה הפעולה במערב. דוקטור ולר העיד על המצודים בצרפת, על רישום החובה, על הפגיעות המכוונות באינטליגנציה היהודית, על ריכוזם, ניתוקם מהעולם החיצוני עד שאסור לאדם לקבל מכתב מאשתו. אותם תכסיסי הטעיה ומרמה הופעלו. דנקר, רטקי וברונר, אנשי מחלקתו של איישמן, טיפלו באנשים אלה. למחנות האיסוף הגיעו הילדים היהודים. אלה היהודים שאיישמן הורה לדנקר כי בקרוב יוכלו לנוע לעבר אושוויץ. ובינתיים טיפלו בהם כאמור שליחיו. ומה עשו, כפי שסיפר דוקטור ולר? היו ביניהם ילדים קטנים, בגילים של 2, 3, 4 שנים, אשר לא ידעו את שמם ואי אפשר היה לזהותם אלא זיהוי כלשהו בעזרת שאלות שנשאלו מפי אחים או אחיות או מפי ילדים אחרים. נתקבלו תשובות אם הכירו את הפעוטים הללו ואם ידעו לומר מה שמם. הילדים האלה הגיעו אלינו מבון לרולן ומפיטיביה, כבר עברו עליהם 2 או 3 של הזנחה ועזובה. היו מלוכלכים, קרועים ובלויים. בכל רע הגיעו אלינו. אחד החדרים כשפתחנו את הדלת ראינו ליד הדלת עומד נער כבן 7 או 8 שנים. נער אשר פניו יפים, פיקחים ועירים. נער לבוש בגדים שאיכותם מעידה עליהם שטובים היו אי פעם. נעל אחת הייתה עליו ומעילו קרוע. רנה בלום שח ושאל את הילד לגילו, לשמו. הוא אמר, שמי ז'ק שטרן. שאל על הוריו, והילד ענה שהאב עובד במשרד והאם פורטת על פסנתר. היא מנגנת היטב, אמר הנער. הוא פנה אל שנינו ושאל אם יעזוב בקרוב, אם בקרוב יצא מן המחנה ויתאחד עם הוריו.
עליי לומר כי היינו אומרים לילדים כי יעזבו את מחנה דרנסי ויצטרפו להוריהם. ידענו כי שקר הדבר. לא ידענו מה יהיה על הילדים. לא ידענו מה יהיה עליהם באושוויץ. אולם ראינו את התנאים והנסיבות. ראינו כיצד הובאו לדרנסי, וראינו כיצד הוצאו ממחנה דרנסי. וידענו כי מה שלא תהי עליהם, לא יצטרפו אל הוריהם. וכך היינו משקרים להם. אמרנו לנער, אל דאגה, בעוד יומיים שלושה בוודאי תצא מן המחנה ותצטרף אל אמא. אז הוציא מכיס קטן במעילו ביסקוויט חיילים שהיה אכול למחצה. ביסקוויטים כאלה היו נותנים לילדים ואמר, הנה, זאת שמרתי, זאת אתן לאמא. רנה בלום פנה אל הילד, רצה להחליק על ראשו, והנה פתאום פרץ הילד בבכי. ילד זה שרק לפני רגע היה עליז וכאילו ללא דאגה פרץ בבכי גדול. אז יצאנו את החדר. הם שולחו כולם שולחו בסוף אוגוסט ובתחילת ספטמבר במשלוחים שכל משלוח הכיל 1,000 ילדים וצורפו אליו 500 מבוגרים מדרנסי. דוקטור ולר סיפר על אותן סלקציות שעשו שליחיו של איישמן שם, על קביעותיהן, מי מגורש, מי ילך מזרחה. ברונר ורטקה טיפלו בכך, ודנקר היה מתערב מדי פעם בפעם כדי להוסיף על הרשימה עוד ועוד. ועל הפגיעה המכוונת בילד היהודי הלא שמענו גם מעדים אחרים, מדוקטור דבוז'צקי מווילנה, מדוקטור פרץ מקובנה, מכל אזורי התופת. הילד היהודי, עתיד האומה, החומר הביולוגי בלשונו של איישמן, זה היה טעון השמדה מיידית. העינויים וההתעללות היו חלק מן המתכונת הכללית גם במערב. ברונר, זה שוויסליצני אמר עליו כי ילד טיפוחו של איישמן הוא, עסק בכך במיוחד. והנה תיאור מעדות דוקטור ולר. היו תוקעים מקל באדמה בעומק בגובה כזה, זאת אומרת נמוך ביותר, והמעונה מחויב לגעת במקל הזה בידו הימנית, לשים ידו השמאלית מאחורי גבו ולהסתובב במהירות מסביב למקל הזה. כמובן שפירושו של דבר שהיה כפוף וראשו היה מורכן מאחר שהמקל עצמו היה נמוך ביותר. ברונר ווייזל שהיו תמיד מסתובבים בחצר ובמחנה כשמקלות בידיהם היו מכים באנשים כדי להאיץ בהם ולהמריצם להסתובב מהר יותר. קשה ביותר להסתובב יותר מ3 עד 4 פעמים סביב למקל הזה תוך קבלת הלקאות מאחר שהראש נמוך וכל הגוף שח. אבל אלה השניים לא היו מסתפקים ב3 או 4 סיבובים, אלא הכריחו אנשים להסתובב לפחות 10 פעמים. ולאחר כמה פעמים כבר היו מגיעים להתעלפות מרוב חולשה. זה היה עינוי זדוני, שעשוע מיוחד לקציני האס-אס האלה.
ברונר היה איש חזק וגדול בעל פנים רעות, עיניים זדוניות, שפתיו עבות ורטובות, והוא היה משתעשע במיוחד בהלקאות, ולכן קראו לו בוקסר. הוא היה יורד למרתפים. במרתפים היו תאי מעצר מיוחדים, מעצר בתוך מעצר, ושם היו שומרים את העינויים לאנשים מיוחדים. הוא היה מכה בהם שם. מאז הגיעו של ברונר למחנה, הוא ארגן את המחנה כמחנה גרמני טיפוסי, בשיטותיו הגרמניות הטיפוסיות, שהיו מכוונות להטעות אותנו ולהוליכנו שולל. לאחר כניסתו של ברונר למחנה, אשר ארגן את הכל לפי רוחו ולפי המתכונת, אשר ראיתי אחר כך באושוויץ, בבוכנוולד ובמחנות הריכוז האחרים, הוקם צוות מיוחד של יהודים מיושבי המחנה, עליהם הוטלה המשימה לעריכת חיפושים אצל יהודים אחרים המגיעים למחנה. עד כאן דוקטור ולר. המזימה להשתמש ביהודים עצמם ככלי שרת בידי הגסטאפו נגד אחיהם, שהייתה אחד החלקים השטניים ביותר בכל התוכנית הזאת, עליה נודע לנו לראשונה כאשר פיתה איישמן את לבנהרץ על ידי סטירת לחי מאחד ודברי חלקות מאידך למלא פקודותיו בווינה. היא הופעלה אחר כך כאמצעי קבע בכל רחבי הכיבוש. איישמן הודה כי אותה שיטה הופעלה בפולין ואחר כך גם בהונגריה. זה הקל על העניין ועשה אותו פשוט. איישמן ידע לייעל את המלאכה. וכמו שסיפרו בוורשה שמעבירים יהודים למזרח, כך החתימו בברלין את כרטיסו של חיים ברנט, אבקויר נחמינסק. וכמו שהבטיחו ליהודי הולנד אחרי כל מצוד שלא יהיו עוד גירושים, כפי שהעיד דוקטור מלקמן, את אותו דבר הטעיה וכזב שמע העד גורפיין בסנוק שבפולין המערבית. השיטות של מחנה ינובסקה היום בלבוב, עליו העיד ליאון ווילס, הן השיטות שהופעלו אחר כך במחנות האימים. הנה מדבריו של ווילס. הם קפאו למוות, הם היו גמורים. הם הלכו יחד עם הקרח. אונטרשטורמפירר בליהאוס בא למחנה כשבוע לאחר מכן. באותה שעה החלה התחרות יריות בין גיבאואר ובליהאוס. שניהם היו עומדים בחלון בשעה שהאסירים היו נושאים אבנים הלוך ושוב, והם היו בוררים מטרת קצה אף או אצבע, זו או זו, ויורים. בערב הם היו מסתובבים במחנה, מלכדים את האנשים המקולקלים, כפות, כי פצועים ונפגעים אינם טובים עוד לעבודה, ומחסלים אותם בירייה האחרונה. גיבאואר קנה לו שם בתור מומחה לחניקה. זה היה התחביב שלו. היה איש על ידי שהסתכל הצידה, לא נראה עסוק כל כך, כפי שצריך היה להיראות. בא גיבאואר ובמו ידיו חנק אותו עד מוות. ובילהאוס שידענו עליו שהוא גיסו של אס גנרל קצמן,
בא פעמיים בשבוע לבקרו במחנה מאז הגיע בילאוס. תחביבו לא היה חנק אלא יריות או מה שקראו צליפות. וגם פה נגנה התזמורת בצאת האנשים לעבודה ובשובם, כמו במחנות המוות עליהם שמענו מן העדים. רודולף הס מתחיל בפסוקים אלה את הפרק שלו על השמדת היהודים הכלול בספרו מפקד באושוויץ, ת'90. בקיץ 1941, אין אני זוכר את המועד המדויק, נקראתי לברלין אל הרייכספירר אס-אס. בניגוד לנוהג הרגיל, פתח שלא בנוכחות שליש בערך בדברים הבאים. הפירר ציווה על הפתרון הסופי של בעיית היהודים. עלינו האס-אס לבצע פקודה זו. המקומות הקיימים להשמדה במזרח לא יעמדו במשימה הגדולה. לפיכך בחרתי באושוויץ, ראשית בגלל קשרי התחבורה הנוחים אליה, ושנית תודות לכך שהמקום ניתן על נקלה להסוואה ולחסימה. זוהי עבודה מפרכת, שתדרוש התמסרות מלאה ללא תשומת לב לקשיים. פרטים נוספים תקבל משטורמבנפירר איישמן מהארס שיבוא אליך בימים הכי קרובים. וכפי שידוע לנו מוויסליצני, הקדיש איישמן מאז 1941 תשומת לב מיוחדת למפעל ההשמדה במזרח. הבה נעקוב אחרי פועלו זה, שיתוף הפעולה שלו עם האנזצגרופן ועם מחנות ההשמדה. שותפות הפעולה הישירה עם האנזצגרופן כמה פנים לה וכמה ראיות לה. שלנברג סיפר באוזני השופט מוסמנו כי איישמן פיקח על עוצבות המבצע בכל הנוגע להשמדת יהודים. כי נוכח בזמן שקיבלו הוראותיהן, שם ראה אותו שלנברג, וביקר אצלן בשעת ההוצאה להורג. איישמן הודה גם כאן, שהיה נוכח באספה גדולה לפני התחלת מבצע ברברוסה, הסודי ביותר, בה נזכרו כפי שאמר בחקירתו במשטרה ההכנות הארגוניות. הוא רצה לשכנע את בית המשפט כי המדובר היה רק במינויי המפקדים של עוצבות המבצע בלבד, וכי לשם כך הטרידו אותו ואת סגנו ואחרים רק בכדי לספר באוזניהם דברים שלא נגעו להם, שלא נתמנו עליהם, ושהיו סודות כמוסים של הממלכה. אך מה באמת אירע באספה בפרינץ אלברט פלה? זאת ידוע לנו מתצהירו של ולטר בלומה, ת'306. ידוע כי באותו מקום חזרו היידריש ושטרקנבך על ההוראות להשמדת היהודים. ויסליצני מספר כי כאשר צו הקומיסרים הורחב והוחל גם על השמדת היהודים, ראה בכך איישמן את הדרך לחיסול קיבוצים יהודים אחרים. ידוע לנו כי מחלקתו קיבלה את הדיווח, וגם בכך הוא מודה, ומתצהירו של נוסקה אשר כבר הזכרתי, ידוע כי הדיווח על ענייני היהודים צריך היה לפי הוראה מיוחדת ללכת למחלקתו. עד ההגנה פומבך זלבסקי העיד כי אם אמנם קיבלה מחלקתו של איישמן את דיווחי האיינזצגרופן, הרי זה מבליט את חשיבותה.
בחקירה הנגדית מסר איישמן הודעה חשובה. דהיינו, כי הוא הסדיר מקומות קליטה למגורשי הרייך במחנות של מפקדי האיינזאצגרופן נווה ורש. ישיבה 98 עמוד 30. כי עמד עמהם בקשר מברקים, ולאחר שנקבע המספר של מגורשי הרייך למחנות אלה, עסקה מחלקתו בהסעתם לשם. הרי ששיתף עמהם פעולה בבירור, ושהיה עמהם בעצה אחת. הוא הודה לבסוף לאחר התפתלויותיו הרגילות בחקירה, כי כששלח אליהם את יהודי הרייך, ידע את הצפוי להם. וממחלקתו יצאו גם ההוראות למפקדי האיינזאצגרופן. מכיוון שנשתמרו לנו מסמכי משרד החוץ, הרי שוב ביהודים נתיני חוץ הכתוב מדבר. ושוב לאחר הלחץ בחקירה, הודה הנאשם כי ממחלקתו יצאו אותן הוראות. הוא גם הודה שראה בעיניו את עוצבות המבצע בפעולתן ליד מינסק וליד לבוב. כיצד גורשו יהודי הרייך לשם? זאת שמענו מפי כמה עדים ניצולים. ליאונה נוימן סיפרה על הגירוש מווינה בקרונות מוכתמים בהם נשאו 8 ימים. דין וחשבון על הגירוש מדיסלדורף נשלח לאיישמן. מצוי והוגש לבית המשפט הדוח על אימות השילוח. דיסלדורף זה הלך לעוצבות המבצע? זה הלך לריגה, לאיינזאצגרופ A. ליאונה נוימן סיפרה כיצד שוכנו המגורשים בבתי היהודים שהוצאו להורג לפני כן, כיצד נצטוו להתלי שם בגדים של הנרצחים לפניהם לשם משלוח הבגדים לרייך. ובשעת העבודה הזאת היא זוכרת, השמיע מדי פעם איש זעקה מרה כאשר החזיק בידיו את המעיל המגואל בדם של ביתו הקטנה שנורתה. היא סיפרה גם על ההוצאות להורג. 5 ימים לאחר שהגיעו לשם נשארו מ1,000 מגורשי וינה רק כ300 איש, ואלה הלכו וחוסלו. זכור לנו הדיווח של מפקד האיינזאצגרופ A על אותם היהודים מן הרייך הבאים בתקווה נאיבית לגבי עתידם, מפני שנאמר להם לפני השילוח שלמפעל התיישבותי במזרח הם הולכים. מנגנון ההטעיה פעל כסדרו. גם חיים ברנד שמע במינסק כי בכדי לקלוט את מגורשי הרייך שם ירו לפני כמה ימים ב28,000 יהודים מבני המקום. כך היה על כן ההסדר. באותו קצב בו הספיקו נווה ורש לחסל את יהודי ברית המועצות, שלח להם איישמן את היהודים מן הרייך. ואחר כך החלו הרציחות הישירות, ומהריכוז העצום של 100,000 יהודים באזור מינסק נשארו כמה עשרות. אברהם אביאל העיד על תשוקת החיים שאחזה את המיועדים לרצח. המחשבה העיקרית הייתה איברלם, להישאר בחיים. והוא סיפר על עירו של החפץ חיים, כיצד צעדה זו למוות באומרה שמע ישראל.
כיצד ניסה יהודי אחד להראות את התעודה שלו, את תעודת העבודה, והגרמני תחב לו אקדח וירה ישר במפרקתו. על הקבוצות בנות 100 איש שצעדו אל הבורות, וכולם נורו עד האיש האחרון. והופיע כאן לפניכם רבקה יוסלבסקה, שהלבישה את ילדתה בגדי שבת לפני צאתם לדרך, שראתה במו עיניה בהירצח אביה ואימה, אחותה וילדתה. מסתבר כי היה זה מעשה חסד להיהרג מיד, כי המרצחים השטויים היו פוצעים קורבנותיהם, מפילים אותם לקבר, זורקים עליהם שכבת גופות שנייה ומניחים להם לגבוה במשך שעות וימים. רבקה יוסלבסקה מקפלת בדמותה את כל ההתרחשויות כולם, את כל מה שאירע לעם הזה. היא נורתה. היא כבר הייתה בין המתים בבור הקבר. הכל משך אותה מטה לעבר המוות. פצועה ודבויה, בכוחות אשר לא יאומנו, עלתה מן הקבר. פצעי גופה הגלידו, אך ליבה שסוע וקרוע לעולם. היא מצאה לה מחסה במדינתה, בנתה ביתה ושיקמה חייה מחדש. היא סיכלה את מזימת הרשע. רצו להמיתה והיא חיה. רצו להכחיד זכרה והיא מביאה לעולם ילדים חדשים. על העצמות היבשות ניתנו גידים ובשר עלה וקרם עליהם אור ורוח חיים באה בקרבה. רבקה יוסלבסקה מסמלת את העם היהודי. אך רצח כזה לא נראה אלגנטי. איישמן אמר כי פעולות כאלה מחנכות לסדיזם, כך סיפר לנו. לפיכך חיפשו שיטות אחרות. הס קבע בכתביו ובעדויותיו את חלקו של איישמן בהחלטה להשתמש בגז ציקלון B. זה כלול בפרק על הפתרון הסופי של האוטוביוגרפיה שלו, והוא מספר כי כתוצאה מחיפושיו של איישמן אחרי גז מתאים, בהזדמנות ביקורו השני באושוויץ נפלה ההחלטה. איישמן רצה בגז שקל להשיגו, שלא יצריך מתקנים מיוחדים. תוכנן בדיוק איך תיעשה השמדה, היכן יוקמו המבנים השונים, היכן תיקברנה הגוויות. ובביקור הבא כאמור סופר לאיישמן על הניסיונות בציקלון B, ושניהם, איישמן והס, החליטו בו במקום להשתמש מעתה ואילך בגז זה. ממכתב וצל אנו למדים כי איישמן נתן הסכמתו העקרונית לשימוש בגז עוד באוקטובר 41. במכתב זה אף נזכרת אותה פעולה של איישמן של שילוח היהודים מן הרייך למחנות מינסק וריגה.
טענתו כי דף אחד המצורף למכתב ההוא והכולל תרשומת בכתב יד טעון בדיקה גרפולוגית אינה יכולה להישמע אפילו. ואילו רצה הסנגור, הרי היה לאל ידו לבצע בדיקה כזאת. מכל מקום, המכתב בנוסחו הסופי וגם בטיוטה שבמכונת הכתיבה מכילים את שמו של איישמן פעמיים. והמכתב הוגש ללא התנגדות וללא טענות. אין איישמן מכחיש מגעיו עם וצל שטיפל בענייני היהודים במיניסטריון לשטחי הכיבוש במזרח. הוא מודה לבסוף כי עניין הגזים נידון בישיבת מנהלי המחלקות במשרד 4. הוא הודה כל הזמן כי ראה את השימוש בגז במכוניות ההשמדה בחלמה. סיוע חזק לראיות בדבר אספקת גז על ידי המשרד של איישמן מצוי במסמכי גרשטיין. זה האיש שניסה עוד בתוך תקופת המלחמה להזעיק באמצעות ממשלת שוודיה את כל העולם נגד פשעי הנאצים, ושאיבד את עצמו לדעת בכלא צרפתי לאחר המלחמה. הוא מאשר כי גינטר, סגנו של איישמן, הזמין אצלו פעמיים גז מרעיל, לראשונה ב-42, ובשנת 44 התעניין אצלו באפשרות המתת שארית הפליטה בטרזי. גרשטיין תיאר בפרוטרוט את מחזה ההשמדה בבלזץ, את המשימות שהוטלו עליו בקשר לאספקת הגז, ובסוף המסמך ת1313ג הוסיף כי גינטר תבע ממנו לעשות סידורים להמיר את שיטת ההשמדה בבלזץ בגז ציאני במקום על ידי פליטת מוטור דיזל. זו עדות נוספת בשרשרת הראיות לאחריותו הישירה של איישמן ומחלקתו לגבי אספקת הגז. כאן קשה היה לאיישמן לטעון שהעדות מזויפת או שגרשטיין ניסה להטיל אשמה על אחרים. לפיכך חובר לכבודנו כאן הסיפור על השליחות הסודית שמילר הטיל כביכול על גינטר בנידון. יש לו אמנם איזה זיכרון מעורפל על ענייני גזים שגינטר היה מעורב בהם, כך הוא אומר, אך לא זכור לו מאומה, והוא יכול להעיד רק על פי המסמכים. איישמן הודה כי ידע מראש שיחקר בעניין הגז. הוא הודה כי על דוח גרשטיין שמע עוד בהיותו בארגנטינה. כל הסיפור על השליחות המיוחדת של מילר הוא מצוץ מן האצבע. ייתכן כי מילר אמנם נהג להטיל שליחויות מיוחדות על סגנים או מנהלי מדורים, אך כפי שהעיד הופנקוטן, הוא עשה כך בעיקר בעניינים קומוניסטיים. רודולף הס קבע בפרק שכתב על מילר באוטוביוגרפיה כי בעניינים היהודים נהג מילר להשאיר למחלקה יד חופשית. אפשר עוד להניח כי מילר יטיל פעם שליחות מוגדרת חד פעמית על איזה פקיד משנה אם הייתה סיבה להסתיר את דבר השליחות מראש המחלקה. אם פקיד המשנה היה יותר מהימן או יותר בתוך העניינים.
אבל איישמן הלא מודה במו פיו, כי ידע במשך כל השנים על השימוש בגזים. למה יסתירו ממנו את דבר האספקה? הרי הוא ידע שהגז מגיע מאיזה מקום שהוא. ואם כדבריו, ל-RSA לא היה בכלל קשר לניהול המחנות, ואם לא הייתה להם בכלל יד בשיטות ההשמדה, אז מה טעם בכלל לפעולתו של מילר? על ידי שליחות סודית מיוחדת או אחרת? על ידי גינטר או על ידי איישמן? מה עסקו של מילר באספקת גז? המסקנה הבוקעת ועולם מכל אלה היא כי מכתב וצל בצירוף לדוח גרשטיין, עדויות הס וביסליצני, חיפוש אחרי פתרון שאינו הופך אנשים לסדיסטים, מוכיחה את חלקו בפרשת ההשמדה בגז בשני כיוונים: ההצעה להשתמש בגז ואספקתו למחנות המוות. גם מבצע טשטוש עקבות הרצח היה בטיפולו. ויסליצני מעיד כי בריגדת המוות 1005 סרה למרות איישמן. אף כי מפקדה בלובל היה גבוה ממנו בדרגה אחת. כבר העיד פומבך זלבסקי עד הגנה כי הימלר התחשב בהטלת תפקידים על אנשים בכושרם האישי, ולא הדרגה קבעה אלא המעמד. לפיכך לא ייפלא כי בלובל, אשר שוכן אצל איישמן כפי שהוא האחרון בעצמו מודה, הוא עמד תחת פקודתו בשלב הזוועתי של פתיחת הקברים ושריפת הגופות. בלובל הוא אותו האיש אשר לדברי הס הראה לו להס את מתקני ההשמדה בחלמנו לפי הוראות איישמן. הס אף מאשר כי בלובל היה כפוף לאיישמן, וכי בכפיפות זו ביצע את מבצע הטשטוש הגדול. את המשפט יזכור את עדויותיהם של דוקטור ווילס על המבצע של פתיחת אלפי הקברים, שריפת הגוויות ותחינת העצמות. התיאור שסיפר על פתיחת הקבר בו הייתה צריכה להיות תמונה גווייתו שלו, וכיצד חיפשו שעה ארוכה הוא וחבריו גווייה מספר 182. סיפור זה נשמע כסיוט של בית מטורפים. על אותו מבצע סיפר העד רזניק. בית המשפט יזכור את תיאור האם שנתגלתה בקברה כשעליה שוכב תינוק בן 2 בחלוק לבן ונעליים לבנות. לא אוסיף באזכורים אלה, ואבקש את בית המשפט לעיין בעדויות הללו ביחד עם שאר החומר. פרשה אחרת ממנה רוצה איישמן לנער את חוצנו היא דרישת ה-RSA שהופנתה לרוזנברג, המיניסטר לשטחים הכבושים במזרח, בקשר לטיפול בשרידי היהודים באותו אזור. ההוראות כלולות בתיק החום, וה-RSA הודיע לרוזנברג
כי יש צורך בתיקונים בתיק החום. היידריש הורה כי אדולף איישמן, המטפל בענייני היהודים, Sachbearbeiter für Judenfragen, ינסח תיקונים אלה. כעת רוצה איישמן לברוח מן הדבר כברוח איש מן השריפה. כי תיקונים נוראים, נושאי מוות ומבשרי חורבן הם, והרי הם קושרים אותו בחוליה נוספת אל ההשמדה באזורי המזרח. בעדותו הוא מנסה לזרות אפר בעיניים, ואיישמן מספר כי היידריש אומנם כתב את המכתב בו הטיל עליו את התפקיד, אך בטיוטה מופיע תיקון של 2 מילים בכתב יד, ועכשיו הוא מזהה את כתב היד הזה ככתב ידה של המזכירה של משרד 2, והנה לדבריו הוכחה כי בילפינגר ממשרד 2 ולא הוא ניסח את התיקונים לתיק החום. אך ברור כי גם הפעם שקר בפיו. התיקונים לפי החלטות ועידת ואנזה נוסחו, ו9 ימים אחריה נוסחו. איישמן ולא בילפינגר השתתף בוועידת ואנזה. משרד 2 הוא שהודיע לרוזנברג כי איישמן ולא אחר יערוך את התיקונים, ועל זה הוחתם היידריש. ומדוע נפקפק בכך כי המטפל בענייני היהודים, הרפרנט לביצוע החלטות ואנזה, יעביר את משאלת ה-RSA גם לרוזנברג? ומי הוא בילפינגר? הוא איש המחלקה המשפטית. לפי מערכת חלוקת התפקידים הוא משתף פעולה עם כל המחלקות. בוודאי שהוא משתתף בישיבות בהם עורכים ניסוחים, בהם מתעוררות בעיות משפטיות. ובוודאי גם הוא היה לו חלק והייתה לו יד במלאכת ההרג הזאת. אבל מדיניות השמדה ישירה, חלק בפתרון הסופי מן הבחינה העניינית, עניינו של איישמן הוא, ולא של היועץ המשפטי של ה-RSA. ובארצות מערב אירופה, צפונה ודרומה, נמשכה המערכה המסועפת. כאשר בכל בירת ארץ גרורה או בכל מרכז של שטח כבוש יושב נציג הכפוף אמנם באופן פורמלי למישהו אחר, אך המקבל הנחיות ישירות מאיישמן. עוד בקשר עם התיק החום, האם יש איזו הוכחה על כך מה בסופו של דבר קרה לתיק החום? האם הוא הושלם, זה שימש כהנחיה בשטחי המזרח? כבודו, היו כמה תיקים, כפי שאנחנו יודעים מסמכי נירנברג. היה תיק ירוק. כן. היה כמדומני עוד תיק בעל צבע אחר, אינני זוכר כרגע את שמו, והיה התיק החום. אלה אחר כך בסופו של דבר היו ההנחיות אשר רוזנברג פעל לפיהן. יש לנו משהו על זה בהוכחות? ברוזנברג, במשפטו של רוזנברג. כן. לא, אבל פסק הדין בעניין זה לא הוגש, נכון? פסק הדין... רוזנברג היה אחד הנאשמים במשפט העיקרי. IMT, ודאי.
ובארצות מערב אירופה, צפונה ודרומה, נמשכה המערכה המסועפת, כאשר בכל בירת ארץ סגורה או בכל מרכז שטח כבוש יושב נציג, הכפוף אמנם באופן פורמלי למישהו אחר, אך המקבל הוראות והנחיות מאיישמן. נערכה הסתערות מתואמת על המרכזים היהודיים עתיקי היומין בצרפת, הולנד, בלגיה, סלובקיה, על הקהילות ביוגוסלביה, בולגריה ורומניה, על נורווגיה, דנמרק, יוון ואיטליה. ובאותה עת עצמה נמשכו הפעולות ברייש ובפרוטקטורט. רשת המצוד נפרסה על אירופה הכבושה כולה, והיהודים נלכדו בה במאות אלפים. מארצות אלה נשארו לנו דוקומנטים לרוב, אשר על חלקם נצביע בסיכומים בעל פה, בסיכומים בכתב שנגיש. ומספיק אם אציין כאן את הוועידות שאיישמן זימן לשם מתן הוראות, לשם פיקוח, לשם קביעת הנחיות מחייבות לכל היועצים היהודיים. הוא הודה בחקירה כי אכן האנשים הללו שזומנו על ידו ופעלו ברחבי אירופה עסקו בסימון היהודים, איתורם ושילוחם המזורז מזרחה. איישמן לא הסתפק בכך שהעושים במלאכה יבואו אליו מדי פעם, הוא נסע אליהם, הוא ביקר בכל ארצות המצוד והשילוח, לפחות בחשובות בהן. הוא הורה לאנשים הללו לעמוד במגע הדדי בקשר לביצוע הנחיותיו, והוא עמל עמהם והמריצם לפעולה. הוא הכחיש שנפגש עם נאומן, אך המסמך ת' 563 מטפח על פניו, הוא מוכיח כי השתתף עם נאומן בישיבה בה נידונו השילוחים, ההנחיות והגדלת דמי ההלשנה למסגירי היהודים המתחבאים. הוא קבע את ההנחיות לאן יובלו היהודים. 3 יעדים ידועים לנו מן המסמכים הללו: אושוויץ, טרבניקי ליד לובלין ואיזביצה ליד לובלין. כשנחקר על מגמת שילוחיו אמר איישמן, אני מצטט אותו, ישיבה 93 עמוד 26, מה שיהי, אני בכל אופן לא הכחשתי שלמרבה דאבון הלב שולחו היהודים המגורשים אל המוות. אני לא יכולתי להכחיש זאת. אכן לא יכול היה להכחיש זאת איישמן, כי אי אפשר לשלול תוקפם של עשרות ומאות מסמכים בטענות של זיופים, טעויות או ביטויים שלא במקומם. בחקירתו במשטרה הודה כי הוא היה רשות השילוח למחנות ההשמדה, ת' 37 עמוד 1766.
לעתים היה הוא קובע את היעד, אם לאושוויץ ואם לכיוון חולם, כפי שכתוב במסמכים רבים. מהו כיוון חולם? מסתבר ממקומה הגיאוגרפי של אותה עיר, חלם, במרכז אזורו של גלובוצניק, אשר משם קל היה להפנות את המגורשים למחנות ההשמדה השונים באזור. בדין וחשבון ההשמדה סוביבור נאמר כי היא מצויה בקו חלם ולודבה בריסק. מי שציווה לשלוח יהודים לכיוון חולם או לכיוון אושוויץ חתם את גזר דינם למוות. גל המסמכים העצום מעיד על הלהיטות, על השליטה, על היד המכוונת. לא רק שבלשון אני הוא כותב ומדבר, ואין זכר לכך שהאני מכוון למישהו אחר, אלא שהוא כותב המשרד שלי בפריז, המשרד שלי באוסלו, המשרד שלי בהאג. כך הוא כותב ומתבטא על שלוחותיו השונות. ממסמכי זאסן, מאותו חלק שנתקבל כראיה לבחינת מהימנות עדותו, שמענו כיצד שלט ברישטר ברומניה, וידוע לנו כיצד פעל רישטר זה להשגת יהודי רומניה גם בעקיפת מיניסטריון החוץ הגרמני. דנקר לא חתם על החוזה לקבלת 20,000 יהודי בולגריה עד שלא קיבל אישורו של איישמן בטלפון. אגב, גם בנכונות הקטע הדן ברישטר הודה איישמן בחקירה. הוא משך בחוטים, הוא ביצע את פעולות האיתור, האיסוף והשילוח. וכששאלתיו מה עניינו בסידורי הדואר במחנה וסטרבורג בהולנד, הסכים לבסוף כי טיפל בכך כי זה עניין של יהודים. ולאחר ההתחמקויות בחקירה הודה לבסוף כי כל עניין בודד שנגע ליהודים והגיע לגסטאפו עניין מחלקתו היה. ישיבה 98 עמוד 29. משרד זה הוכרז על ידי כל הנוגעים בדבר כמוסד המוכר לפתרון שאלת היהודים. כך התבטא דנקר במכתבו בו הוא מכתיר את היידריש בתואר קומיסר היהודים באירופה, ת400. ואנו שוב נוכחים במעמד רב הכוח של מחלקתו של איישמן. שליחו רטקה הולך לנהל משא ומתן עם פייר לבל, ראש ממשלת צרפת בימים ההם, בענייני גירוש היהודים. והוא איים על רטקה פעם, כשהייתה תקלה במשלוח רכבת מסוימת מזרחה, כי יצטרך לשקול אם במסיבות אלה לא להוציא את צרפת מרשימת הארצות המיועדות לגירוש יהודים. תרשומתו של רטקה, הכוללת אותו איום, מדברת כמאה עדים. שהרי רטקה בן בית היה בענייני הגסטאפ, ועצם העובדה שנבהל מן האיום,
שביקש תחנונים לבל יבצע איישמן את איומו הנורא הזה, שהבטיח כי מעתה ואילך יהיה הכל כשורה, מעידה שלדעת רטקה יכול היה איישמן לבצע את איומו, כי פחדו פחד אמת היה. ומעתה תרשומת אנו מקבלים סיוע נוסף גם לדוחות של הוועידות היהודיות שהוא זימן בהשתתפות יועציו בארצות הכיבוש, וגם לדברים שגרינג השמיע באוזני השופט מוסמנו, כי איישמן יכול היה לקבוע את סדר הארצות אשר יהודיהן מיועדים לגירוש. ואותו הדבר שמענו מפיו של איישמן בקטע המופיע בכתב זסן אשר כבר הזכרתיו, כיצד צריך היה להיאבק בקשיים בכל ארץ וארץ לחוד, וכיצד צריך היה לסחוט מארצות המערב את היהודים שלהם. בהודעתו במשטרה הודע כי שלוחיו בארצות חוץ היו צריכים תחילה להשיג בכל מקום את הבסיס החוקי לביצוע הגירושים. זה היה תפקידם הראשון, אמר. ת37 עמוד 414. על כך עמל רטקה עם לבל, ובמזרח ניהל רישטר משא ומתן עם אנטונסקו, ודנקר התדיין עם הממשלה הבולגרית, וביסליצני הסדיר את העניינים עם הממשלה הסלובקית. בהונגריה נפל תפקיד זה בחלקו של איישמן עצמו. וכה גדולה הייתה שליטתו של איישמן בעניינים הללו, עד כי מיניסטריון החוץ הגרמני צריך להתנצל בפניו על כך שפעל פעם בענייני יהודים במקרה דחוף ובשעת הדחק בצרפת של וישי בלי להתייעץ איתו, מפני שהוא היה אותה שעה בנסיעת שירות. כשנשאל על עניין זה על ידי סנגורו היה מלא השתוממות, ואמר כי דבר כזה לא היה נהוג. וכאשר נחקר בחקירה הנגדית פגע תמיהתו ואמר כי כך היה הנוהג, וכי אמנם חייבים היו לצרפו לאותה פעולה. וגם מינויו של דפטי דקלם כנציב כללי לענייני יהודים בצרפת של וישי, עניינו הוא, ובהתלהבות גדולה המליץ על המינוי. וכך אנו רואים את רשת הפעולה הישירה, את הסיוע הפעיל בכל אתר ואתר לביצוע המשימה של המחלקה היהודית בגסטאפו. כן, אדוני הספיק יותר מן ה... לא, אבל זה פרק אחר שלא אסיים אותו אם אתחיל בו כעת, ואולי... אדוני חושב שלמלא את התוכנית גם כך, כן. להפסיק עכשיו. כן, אני אמלא את התוכנית כפי שאמרתי בלשכה הבוקר. טוב, אם כן, נפסיק עכשיו. תודה. הישיבה הבאה מחר בבוקר בשעה 8:30. בית משפט!
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.